שלום רב, ואנחנו ממשיכים. בואו אני אגדיל את המסך, ואנחנו ממשיכים. היום אנחנו נדבר על מבחן T למדגמים מזווגים, או שאפשר גם לומר תלויים, וכרגיל אין דרך טובה יותר מאשר מלהתחיל עם הדוגמה. בואו נתחיל מהדוגמה. שימו לב, כמו שאתם תמיד זוכרים, יש לנו תמיד השערת החוקר, ש-H1, ויש לנו השערת הבסיס, המשלימה להשערת החוקר, או כמו שאנחנו אומרים, זוהי השערת המנוגדת, השערת הבסיס המנוגדת להשערת החוקר. בואי נסתכל, מה יש לנו פה? בדקו את ההשערה, כי יימצאו הבדלים בין תוחלת הציונים במועד א', בין גברים לנשים. יש לנו פה כרגע שתי קבוצות, קבוצת גברים וקבוצת הנשים. ועל איזה מבחן אנחנו מדברים? יש לנו ציונים בעצם מבחן, הציונים במועד א', אפילו לא נאמר באיזה. ואז אנחנו מנסים את ההשערות. השערה H1, קיים הבדל מובהק בין תוחלת הציונים במועד א' בין גברים לנשים, והמשלימה H0, הבסיס, לא קיים הבדל מובהק בין תוחלת הציונים במועד א' בין גברים לנשים. אם כך, איזה מבחן סטטיסטי אנחנו נריץ פה? שיש לנו שתי קבוצות בלתי תלויות. בואו תחשבו. נכון מאוד. מבחן T למדגמים בלתי תלויים, כי יש לנו משתנה אחד ושתי קבוצות. ועכשיו בואו נשנה את הדוגמה. ויש לנו כבר את התשובה, השערת ההבדלים בין שתי קבוצות ומשתנה אחד. נכון מאוד. וזו הדוגמה שהרצנו ביחד בשיעורים. יש לנו גברים ונשים, כמו שאנחנו יכולים לראות, הממוצע אצל גברים 76.75, בואו נעשה את דברים. הממוצע אצל גברים 76.61, הממוצע בקרב נשים 75.77, יש הבדל וצריך לראות האם ההבדל הוא מספיק מובהק. אז קודם כל, יש לנו 28 גברים ו39 נשים. דרך אגב, פה, ברגע שגודל המדגם שלנו הוא, שגברים הוא פחות מ-30, וזה מספר הגברים, אנחנו צריכים להניח שהמשתנה הציונים מתפלג נורמלי. אבל זה כהערת השוליים. עכשיו תשימו לב, יש לנו ערך T, אבל ערך T יש לנו בשתי שורות. על איזה שורה אנחנו מדברים? כדי לבחור השורה הנכונה, אנחנו נסתכל קודם למובהקות של ערך F. והמובהקות של ערך F, תשימו לב, שווה ל-0.033, כלומר, זה אומר לנו שאנחנו צריכים להסתכל על השורה התחתונה. ולכן הערך T הרלוונטי עבורנו זה 0.220. אם כך, בואו נסתכל על המובהקות. השאלה הייתה, אם אני חוזרת לשאלה, רק שניונת, נאמר לנו, החוקר רוצה לבדוק האם יימצאו הבדלים, האם אמרו לטובת מי לא, ולכן ברור לנו שאנחנו מדברים על השערה הדו-צדדית, ובהשערה הדו-צדדית, האלפא טאג שלנו הוא 0.826, או יש לנו אלפא טאג ענקית, גדולה מאוד, וברור לנו שהיא גדולה מרמת המובהקות שלנו, שאנחנו אומרים 5%. אז כפי שניתן לראות, ברמת המובהקות של 5% לא נמצאו פערים מובהקים בין גברים לנשים, בתוחלת הציון, בסטטיסטיקה במועד א'. אם כך, זו הדוגמה קלאסית למבחן T למדגמים בלתי תלויים.
שתי קבוצות. אבל בואו עכשיו נעשה דוגמה אחרת. בדקו את ההשערה, כי יימצא הבדל בין תוחלת הציונים במועד א' בסטטיסטיקה לבין תוחלת הציונים במועד ב' גם בסטטיסטיקה. יש לציין כי הסטודנט נבחן גם במועד א' וגם במועד ב'. תשימו לב, לאותו סטודנט יש לנו שתי מדידות. בן אדם אחד עם שתי מדידות. זה לא כמו שהיה לנו קודם. משתנה אחד ציון בסטטיסטיקה ושתי קבוצות. פה זה הפוך. בן אדם אחד, סטודנט אחד ושתי מדידות. במקרה הזה אנחנו מבצעים בדיוק המבחן שהיום אנחנו נדבר, מבחן T למדגמים מזווגים. אז בואו קודם כל ננסח את ההשערות. השערת H1 קיים הבדל בין תוחלת הציונים במועד א' בסטטיסטיקה לבין תוחלת הציונים במועד ב'. לעומת זאת, H0 לא קיים הבדל. גם פה במקרה אנחנו מיד אומרים לעצמנו שזה השערה דו-צדדית, כי לא נאמר לנו לאיזה כיוון אנחנו הולכים. האם במועד ב' יהיו ציונים גבוהים יותר בהשוואה למועד א', או הפוך. כלומר, פה זה השערה דו-צדדית גם. עכשיו, משתנה הנחקר אחד עם שתי מדידות, ולכן בואו נבצע את הבדיקה הזו. אם כך בדקו את ההשערה כי יימצא הבדל בין תוחלת הציונים במועד א' בסטטיסטיקה לבין תוחלת הציונים במועד ב' בסטטיסטיקה, ושוב פעם אני מדגישה שאותו סטודנט נבחן פעמיים, נתנו לי רמת המובהקות. מה אנחנו עכשיו? אנחנו נפתח את הקובץ לבדיקה. אז כרגע אני פותחת קובץ לבדיקה. אנחנו רק שניונת. ופתחתי כעת את הקובץ שאנחנו עובדים, זה קובץ Survey 2023T, הוא נמצא בתיקייה שלנו, ודבר ראשון אנחנו מסתכלים על שני משתנים שיש לנו, זה ציון בסטטיסטיקה מועד א' וציון בסטטיסטיקה ב'. בואי תסתכלו, האם המשתנים הם בסדר גמור, אין טעויות הקלטה, נכנסת ל-frequencies, עושה פייס כדי לזכור שאנחנו, רק שנייה, שאנחנו עושים הכל בסדר. מריצה. הציונים נראים בסדר גמור. אדליק מזגן כי נורא נורא חם. אין טעויות הקלטה, ואז אני ממשיכה. אם כך, איך אנחנו עושים? Analyze, compare means זה שוב פעם, אבל הפעם אנחנו נעשה את זה paired samples, t-test. מדגמים מזווגים. לפעמים גם דרך אגב זה נקרא dependent t-test. עכשיו, פה תשימו לב, גם החלון הוא נראה קצת אחרת. נהיה מדגמים בלתי תלויים, כי אנחנו עובדים בזוגות, אז בואו נסמן על איזה זוג אנחנו אומרים, מועד א', נסמן וגם ביחד עם מועד ב'. תשימו לב, לחצתי על Ctrl-Alt, ואז מגבירה. רואים את זה? העבירו ביחד. עושה את הפייסט, שוב פעם, כרגיל, מסמלת את הפקודה, ואז כתוב t-test pairs, של הזיווג של זוגות, ומריצה. ואז קיבלנו. אז בואי כרגע נדבר על הטבלה. אז מה יש לנו? יש לנו את העניין של paired samples t-test, הממוצע בסטטיסטיקה מועד א' היה 76.12, והממוצע
בואי נסמן לכם פה, והממוצע במועד ב' 72.75. זה הציונים. אותו בן אדם נבחן פעמיים. האנים ברור לנו, במבחן T למדגמים וזווגים, מאחר ואנחנו מדברים על אותו בן אדם, אז N'ים זהים. עכשיו זה נקרא מזווג, שאנחנו מדברים, או שזה גם נקרא תלויים, כי שני המשתנים הם תלויים אחד בשני, כלומר יש להם קורלציה מתם. ותשימו לב, קיבלנו correlation, שהקורליישן היא גם מובהקת, ואתם רוצים לדעת איזה סוג של correlation, איזה מיטה מריצים פה? משתנה שרמת מדידה שלו סקייל, תגידו לי בבקשה, איזה מיטה אני אריץ? תחשבו. נכון מאוד. מיטם פירסון. ברור שבמיטם פירסון, כי משתנה שרמת מדידה, שני משתנים ברמות מדידה. סקייל, מנה, או אפשר לומר את היחס, מריצים את הפירסון. מה אתם יכולים לומר מבחינת המדד? הוא קודם כל מובהק, אחר כך אנחנו ממשיכים הלאה, הוא מובהק, חיובי, ובעל עוצמה המדד בינונית, כי הוא גדול מ-0.3 וקטן מ-0.5. עכשיו בואו נראה הלאה, אנחנו הולכים לבדיקת המובהקות שלנו, מה קורה? עכשיו תשימו לב, המין בטבלה השנייה שווה 3.373. בואו תחשבו מה זה. זה בדיוק, אם תשימו לב, שזה מדברים על דיפרנס, זה בדיוק הפער בין ציון בסטטיסטיקה במועד א', פחות ציון בסטטיסטיקה במועד ב', וזה בדיוק הערך שקיבלנו. את הערך הגולמי אנחנו ממירים לערך T, ואז אנחנו קיבלנו שערך T שווה 1.734. רואים את זה? 1.734. ועכשיו מסתכלים על מובהקות. אם אנחנו מדברים על השערה דו-צדדית, כלומר אני לא אומרת באיזה כיוון, אז אנחנו מסתכלים על two-sided, ואז אתם רואים שאלפא תג שווה 0.088, והיא גדולה מ-0.05. כלומר, במקרה הזה, מה אתם תגידו? שלא קיים הבדל מובהק בין ציונים בסטטיסטיקה א' לסטטיסטיקה ב', באוכלוסייה ברמת מובהקות של 5%. אבל אם היינו מנסים את ההשערה אחרת, והיינו אומרים שהציונים במועד א' הם גבוהים יותר מציונים במועד ב', כלומר זה השערה חד-צדדית. אז יש לנו אלפא תג 0.04. אז בואו כרגע נחזור למצגת שלנו ונתחיל לכתוב את הממצאים שלנו. פה בדיוק הראיתי לכם איך אנחנו בודקים את זה, מדגמים מזווגים, זוכרים? בדיוק מה שעשיתי, compare means, אחר כך לחצתי על paired samples כטסט, בוחרים פה את הדברים שאנחנו צריכים, וכרגע מתחילים לענות על השאלה שלנו. אם כך, בואו נסתכל. מה התשובות שקיבלנו? ממוצע של המשתנה במועד א' היה 76.12, ממוצע במועד ב' היה 72.75, הממוצע של מדגם ההפרשים היה 3.373, ערך T שחושב שהערך הגולמי שלנו הוא אומר לערך T, גם חישבנו, ואז בהשערה שקיימים הבדלים, כשלא אמרנו לאיזה כיוון, אלפא תג היה 0.088. ואז מה אנחנו כותבים? כלומר, בואו נכתוב את זה פה פסיק, אוי,
לא ניתן להשיג, כי קיים הבדל מובהק בין תוחלת הציונים במועד א' ובעוד ב' ברמת המובהקות של 0.05. המובהקות. ממשיכים הלאה. ואם המסקנה הייתה השתנה, אם היינו מדברים על הכיוון, כי תשימו לב, בסטטיסטיקה א' הציונים יהיו גבוהים יותר, תשימו לב, זה כבר חד צדדית. ברור שכן, כי אנחנו יודעים ש-0.044 אלפא טאג שלנו, אלפא טאג החדשה, רמת המובהקות המינימלית החדשה היא קטנה מ-0.05. כלומר, תוחלת הציונים במועד א' גבוהים יותר באופן מובהק מתוחלת הציונים במועד ב'. עשינו את החלק הזה, ועכשיו אנחנו עוברים לשלב הבא. בדקו את ההשערה בשנית, אותה השערה, אבל רק עבור בנות. אז בואו נסתכל מה אנחנו מקבלים במקרה הזה. אם אנחנו עושים רק עבור בנות, אני נכנסת לקובץ, שנייה, קובץ SPSS, הולכת ל-Select Cases, ואז אני צריכה לבחור לא את כולם, לא all cases, אלא רק את הבנות. נזכרת איך קידדתי את בנות, מה הקידוד של בנות, לוחצת על ימין, ואז אני רואה verbal information, שהבנות זה 2. בסדר גמור. אז אני לוחצת על if, שמה gender שווה ל-2, continue, תמיד אתם זוכרים שאני לוחצת על paste, ותשימו לב בבקשה ברירת מגדל, אבל זה תמיד צריך להיות אך ורק על פילטר, עושה את הפייסט, מריצה פה, מסמנת כרגיל, ומריצה. עכשיו דרך אגב, תשימו לב. כשהרצתי עבורכם שניונת, אני רק רוצה להראות לכם, כשהרצתי את הסלקט, אני מריצה את הסלקט, לא רוצה לבדוק לכם מה שקרה מקודם, מהשיעור הקודם, שאני מריצה אך ורק בקרב הבנות, לא קרה שום דבר. כי למה? כי תשימו לב, עשיתי רק סלקט, רק שיניתי את הקובץ, כלומר, שיניתי את הגודל הקובץ, ופה מצד ימין אתם רואים את הפילטר. כדי לראות על איזשהו שינוי, אנחנו צריכים להריץ למשל frequencies. בואי נסתכל שאכן יש לי רק בנות. אני הולכת ל-descriptive statistics, frequencies, ואז אני אפתח את המשתנה, למשל gender. דרך אגב, את מי אני צריכה לראות עכשיו אם זה פילטר? רק את הבנות. נכון מאוד. בואי נסתכל. נכון מאוד, יש לי עכשיו 39 בנות. זה בסדר גמור. ואז אני שוב פעם מריצה את המבחן שלי, Analyze, Compare Means, Paired Samples T-Test, הוא פשוט שמר לי את הפקודה הקודמת, אבל בואו בכל זאת לא נשמור, נתחיל את זה מחדש. אני מסמנת ציונים בסטטיסטיקה מועד א' וציונים בסטטיסטיקה ב', ביחד, Ctrl-Alt, מעבירה לפה, עושה את הפייסט, ושוב פעם, ברור לנו, זו אותה פקודה כמו שהייתה קודם, כתבנו כבר אותה קודם, אתם רואים? T-Test Pair זה אותו דבר. לכן יכולנו פשוט להשתמש בתיעוד הקודם, ואז אנחנו מסתכלים. אם כך, הפעם גודל המדגם שלנו 39. מה ההפרש הממוצעים? 75.77 פחות 72.56.
שווה ל-3.205. רואים את זה? ומה מבחינת הערך T? 1.316. אבל ערך T לא אומר לנו, בלי להסתכל על מובהקות. פה שהרעה הייתה, האם הציונים בסטטיסטיקה א', בהשוואה לסטטיסטיקה ב', במועד ב', רק שנייה, ביקשו רק עבור הבנות. עכשיו שוב פעם, אם אני מסתכלת, האם הציונים בסטטיסטיקה הם שונים בין מועד א' למועד ב', זה השערה דו צדדית. אז בואי נסתכל מה יש לנו בדו צדדית. זה two-sided, 0.196, או אלפא תג די גדולה. אבל גם דרך אגב, אם תסתכלו, אם ראיתי עושה את הכיוון, ואומרת שציונים בסטטיסטיקה א' הם גבוהים מסטטיסטיקה ב', אז ראיה לי אלפא תג 0.098, גם פה אנחנו יכולים לומר שזה גדול מ-0.05. כלומר, כשאנחנו עושים אותו ניתוח עבור בנות בלבד, 0.196 גדול מ-0.05, ולכן ברמת מובהקות של 5%, לא, שוב פעם יצא לנו אנגלית, לא ניתן, אני אדגיש, לא ניתן, לומר, להשיג שקיימים הבדלים מובהקים בין הציונים במועד א', בסטטיסטיקה ב', למועד ב'. ועכשיו, הגיע הזמן שלכם לתרגל, ואחר כך תראו אם אתם עושים דברים באופן נכון, ואז אני שוב פעם אפתור את הבוחן יחד איתכם. אז בבקשה, לעבודה. אז שמי דוקטור סבטלנה צ'צ'שווילי בלוטין, שמחתי שראיתם יחד איתי. תודה.